מה זה, איזה מפחיד. וואו, אריה נוהם שואג, ואני מאוד דואג. אם פתאום אפגוש אריה, לא יודע מה יהיה. האריה שאהב תות, מתרצה אתה. פעם היה אריה שאהב רק תות. לא בשר ולא גבינה, רק תות, רק תות. לא דייסה ולא קקאו, רק תות. הוא רצה תות. לא לחם, לא אורז ולא ביצה, רק תות. וביער הרחוק ההוא, שבו הוא היה גר, לא היה תות. ישב האריה ובכה ואמר, אני רוצה רק תות. באה אמא שלו הלוויה ואמרה לו, תשמע חמודה, ביער שלנו אין תות. יש פטל, שגיטים, סיגליות, מרק, אורז, צ'יפס קבב, ארטיק ומיץ ממותק. אבל תות אין, אז תפסיק לקות ותפסיק להתאונן. אבל האריה בכה ורצה רק תות, ואת עיניו ניגב וניגב כל הזמן בסמרטוט, ורצה רק תות. כל הזמן בכה וכל הזמן רצה תות, תות. מה זה, איזה? פעם אחת הלכו ילדים קטנים לטייל ביער ההוא. ולילדים היה תות. ובמקום שבו הם גרו, ושמהם נוכל לצלם. וכשהם יצאו לטיול, אמא שלהם שמה להם בתיק האוכל תות, כדי שאם פתאום יהיו רעבים, יוכלו לאכול תות. הרבה תות. וואו, אריה נוהם שואג, ואני מאוד דואג. אם פתאום אתפוס אריה, אני יודע מה יהיה! האריה את הילדים, והריח התקרב אליהם ואמר, תות. הילדים נבהלו מאוד, הם פחדו מחיות גדולות, והם גם לא הבינו את שפת האריות, ולא ידעו שהוא מבקש תות. הם חשבו שהוא רוצה לטרוף אותם אולי, אז הם ברחו. כשילדים ברחו, נפלו להם תיקי האוכל עם התות. ואריה הרים את תחזרו, בוא נחכה. זה האוכל של האריה, שהוא לא יטרוף אתכם. תסתכלו מה? זה האוכל של האריה. רגע. לאכול את התות. אכל האריה את תות. ואכל. כולו הם תתות. ועוד. עד שגמר הכל ואמר, עמית? פויה, אני לא אוהב תות. אני בכלל לא אוהב תות. זאת הייתה טעות כל השטות הזאת עם התות. לא היה לי. אני רוצה לראות מה יש. ומאז הוא אוכל רק מה שאימא שלו מכנה, ולא רוצה דברים שאין ושרק לילדים אחרים יש. תראו מה יאכל. אריה אוכל. הוא אוכל לחם. מילה לשנה. הוא כבר לא בוכה ולא כל הזמן מתעקש. ומה עם הילדים? כך אתם בוודאי רוצים לשאול?
הילדים חזרו הביתה. אוכל. אנחנו רעבים, אוכל. וכל אמא ואמא שאלה את הילד שלה. וכל ילד וילד ענה על השאלה רק במילה אחת. איזו מילה? רגע. וואו, אריה נוהם שואג, ואני בכלל לא דואג. אם פתאום אפגוש אריה, שום דבר רע לא יקרה.